אל תצטערי, נשמה, אני מבטיח לך בעזרת השם, אנחנו עוד נזכה לשולחן שיהיו עליו כל מעדני עולם. אמן. ולבן זכר. די. לא עושים סוכה. בעזרת השם, השם לא ישכח אותנו. סוכה תהיה לנו. מחר ערב חג. היום שמעתי דיבור יפה מרבי נתן, איך הוא אומר את זה רגע? אני אומר לך ככה. כל מקום שאני רואה חיסרון, אני יודע שאו שלא התפללו על זה בכלל, או שלא התפללו על זה מספיק. יפה, לא? יפה. אז לא הייתי לך להתפלל. מה עכשיו? אז מתי? מחר ערב חג. לא, אני רציתי לישון. מספיק עם הלישון. זה אני קרוע, אני אומר לך, אני לא ישנתי כל הלילה. אז מה אבל אתה מביא לי דיבורים מרבי נתן? דיבורים ודיבורים ודיבורים. מחר ערב חג, אתה לא קולט? לך להתפלל. אנחנו צריכים נס. אנחנו נראה ניסים, משה. תגיד לך את האמת, ריבונו של עולם, מה צבר לפנים? תראה, אני יודע שאתה שונא עצבות, אבל אני... מה זה בעצבות? כולי עצבות. גוש של עצבות. אני חושב שלום, אני חושב שמגיע לי משהו, ריבונו של עולם, לא מגיע לי כלום. אבל האמת, אני לא מבין. אני אגיד לך את האמת, אני לא מבין. לפעמים אני לא מבין מה אתה רוצה ממני, לפעמים נראה לי, אתה הולך לי קצת קשה מדי, קצת מאפס אותי. אני רוצה לך להזדתו נאסף מזמור, קולי אלוהים וצעקה, קולי אלוהים ואזין אליי. ביום צורתי אדוני דרשתי אותי לילה, אני גם לא תפוג, מה אין לכם אפשר? רוצה להיות יהודי קשה, אז זה מה אני רוצה, לא רוצה שום דבר יותר מזה. רוצה שיהיה לי סוכה, שיהיה לי לולב, שיהיה לי ארבע מינים, שיהיה מה לאכול בחג, זה מה אני מבקש, זה לא בעיה גדולה בשבילך, נכון? אתה יודע מה, ואם לא בשבילי, בשביל אשתי, אין לו ויפר, לא מבין, ריבונו של עולם, מה עשתה לך, מלכה בת מזל? מסכנה, כמה היא אוהבת אותך, כמה היא מכבדת אותך, מה יש לה, ריבונו של עולם, מה יש לה ממני, מה אני מביא לה הביתה? כלום. תורה, איזה תורה אני מביא לה הביתה? כלום. פרנסה? ילד? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. היי, סביבו. חילקת הכל? כמעט הכל. יש אצלי $1,000. איך זה? היהודי המבוגר ממוסחרה שאני תמיד הולך אליו נפטר. ידעתי, שכחתי להגיד לך. פורך דעין האמש. אז הנה, $1,000. מה לעשות איתם? אתה כבר תמצא למי לתת. נו, צביבו, אני רוצה לגמור עם זה, אני יורד במרכז היום. בבקשה, תסתכל פה, בטח תמצא מישהו. אני לא יודע. תגיד מספר. מה מספר? תגיד מספר, נו. אני יודע, 35. תתחיל לספור. 1, 2. ריבונו של עולם, אנחנו צריכים נס. נס, ריבונו של עולם, נס. בבקשה, נס, ריבונו של עולם. בבקשה, נס, ריבונו של עולם, נס. רבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב, ריבונו של עולם, בזכות הזכויות שלו, תשמע אותנו, תן לנו נס, אבא שבשמיים. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21. נודע שרבוצני על מי מנוחות נעלה. נס, ריבונו של עולם, נס. נס, נס. גם כי אלך בגיא צל מוות לא אראה רעה, כי אתה עמדי. משה בלנגה, מכיר? כן, שמואל הנביא שמה. כן, אני חושב שאני יודע מי זה. ברסלבר. טוב, אני הולך לשם עכשיו. תזכה למצווס. שכויה. Thank you.
מה זה? מי זה? מישהו דחף את זה מתחת לדלת. מי זה מישהו? אני לא יודעת, לא פתחתי תקרה. לרב משה בלנגה, חג שמח, מתנה שלו על מנת להחזיר, אוהבי ישראל. כמה יש פה? $1,000. בטוחה? לא ספרתי 30 פעם. 1,000 עגול. אשתי, את מדינה מה קרה פה? אתה יודע מה זה כוח של תפילה? מה עשה לנו נס? אשכרה נס. ברוך שומע. ברוך שומע תפילה. אני לא מאמין. נס. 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 אשכרה נס. $1,000 השתבר שמו. ריבונו של עולם. אתה אמיתי. שיחקת אותה בגדול. אבא, תודה. ריבונו של עולם. יהיה פה נס. אני לא מאמינה. ריבונו של עולם. תעתה, תודה רבה, תודה רבה לך. זה היה נס, זה היה נס, ריבונו של עולם.